הרב הירשמן, האבנים של המזבח, זה אבנים שחותכים אותם סתם במחצבים. שומר, תולעת מיוחדת שהייתה חותכת את זה. אז אי אפשר להביא, אז אי אפשר להביא טרקטור ולהביא איזה חתיכת... אז אי אפשר לחתוך ככה לשני, אז מה? אז איך נחתוך? אמרתי לך מה שומר. אבל אין היום שומר. היום, מתי שמזמין לשני שומר גם? אתה יודע מה שראה שומר? לא שמיר פטרוזיניה. לא, אתה יודע מה שראה שומר? תורת מיוחדת. ראה שומר בחומי, שומר ראה שומר. זה כמו לייזר כזה שהיה חותך את זה. אבל לא, לייזר, אני לא יודע מה זה. זה שומר, כן, לייזר, אני לא יודע מה זה. קרן לייזר זה כזה. כן, אבל זה חשמל או משהו. אני לא יודע מה זה. פה שומר זה עמדה שזה חי. חיה שהייתה עוברת על המקום שסימנו. ששלום המלך לקח את זה, שימור את הגיטי, נימש מדי. מה הייתה פעם את הסיפור? לא. שום פעם ללמוד, ולא ידע, וגיטי, מספיק. אבל פה, אז למה אומר רשי, למה? למה לסביב לסימבודיס אומר רשי, כך רשי אומר בחוץ. שמה? בגלל שהמזבח מאריך ימים של הבן אדם, והברזל מקצר ימים של הבן אדם. למה מקצר? מה הברזל עושה? הורג בן אדם, מה הברזל עושה? ברזל מקצר. אז לא יבוא מקצר, כך הוא אומר רשי בחוץ. הברזל שהורג, לא יעשה משהו שמעריך את הימים. לא להשתמש במשהו שלילי, הברזל זה משהו שלילי. זה משהו חיובי. ככה שומר בקום, ככה שומר... אני אגיד לעבור את חיים סנזר. חיים סנזר, הדבר חיים. שפעם שאלו אותו למה הוא... שהסבא רבא שלי, שווייצר, היה נוגיד. מה שולח לו, עגלות תפוחי אדמה כל שבוע לצנז. מה מחלק לעני? הוא היה בעל צדוק הגדול. אז פעם אחד, שאלו אותו למה הוא הקפיד את המצס לא לעשות עם ברזל. היית חורים האלה? כן. אז מה עשו? עץ. היום יש פלסטיק עם דם. לא מברזל, מדהים. לא מברזל. ושאלו אותו למה, יש לו 300 פעמים על כל דבר, אבל טעם אחד, טעם אחד. אז הוא אומר, כמו שבמזבח. לא השתמשו בברזל? למה שמזבח מעריך ימים. ומטס מעריך גם ימים? כתוב בזויר, זה נאמד איסטוסר. לא ידעתי, מטס מעריך ימים? בטח, זה מרפא את הבן אדם, כך כתוב. כמו תרופה. נאמד איסטוסר, נאמד שפלטואה. כך אומר, אז הוא אומר שלא יבוא דבר שמקצר ימים, לא יבוא על דבר שמעריך ימים. ובגלל זה הוא מקפיד לא לעשות עם הברזל, רק לעשות, היום עושים הרבה עם פלסטיק. או פלסטיק או עם עץ, לא עם עץ. אז מה אומר הגמרא? מה אומר הספר החינוך? שלא, יש איסור בתורה לבנות את המזבח. מאיפה היו מביאים את האבונים? רגע. רגע. עכשיו הולך להגיד. דין המצווה כגוי מאי חונה מבין איזה אבונים שבונים על בערך שאומרו כי נמצאו לס קרקע אוי מן הים הגוד לא מבין איזה או קרקע שבכלל לא נגעו בזה ודין אם נוגה ברזל באבן אחר שנכנסה בזבח אם פויסלס הכל אוי לבד רק האבן הזה פסולו ומה שאומרו כשמלבנס נתח פעמיים בשונו שלא ילבנו בכלי שיהיה בו ברזל כדי שליגע ברזל באבן מתי שסידו את המזבח, לא היו לוקחים פח, רק פלסטיק. פלסטיק, מעניין. לא יודע, פלסטיק, משהו אחר. בנו אגס, בזמן הבית, בצחום ונקילס. ואוי ואולר, ובונו אבן שנוגע בברזל במזבח, אוי והכבש, לא יקה. מעניין.